אחד הדברים הכיפים ומאתגרים בחטיבה הזאת זה קודם כל הקשר האישי עם הבעלים, עם השף. אלן, בוקר טוב, מה העניינים, מה נשמע? עוברים איתו על התפריט, מה אפשר לחדש במנות, אנחנו תואמים ביחד, אני מחווה את הדעה המקצועית שלי, אני רוצה שתראה קטלוג חדש שהבאנו, אנחנו כל הזמן מחדשים את עצמנו, בתחום הקולינרי אתה לא יכול לדרוך במקום. כשאני נכנס לסניף, אני בעצם נכנס למחלקות שלי, בודק את המוצרים שלי, בודק את הגיוון. גם שיראה יותר טוב, גם שימכור יותר טוב. דרך האפסטריקס אני יכול בעצם לראות כל הגיוון, מתי הזמנתי פעם אחרונה כל מוצר הלקוח, ככה שאני עובר על המדף. זה הכי נוח שרואים את זה בעיניים. אם למשל אני רואה שפרי לימון 900, אין לו? אני יודע שאני אדבר איתו על זה, למה אין לו, ואם אפשר להזמין לו. אני מנהל לקוחות אזורי בדיפלומט. הלקוח הכי גדול שלי זה בעצם סופר פארם. אני עובד עם המערכת מידע שלנו שנקראת קליק סנס, שהיא בעצם המערכת הכי משוכללת שעבדתי איתה. המערכת הזאת היא ממש סוג של מצפן עבורי. היא גורמת לי להבין איפה אני צריך לשים את הדגש ואיזה דברים אני מתעדף היום. אפליקציית מיי דיפלומט מאפשרת לי וללקוחות שלי בעצם מרווח זמן. בין אם זה לתת ללקוח את האפשרות לבחור מכל מקום בארץ ובעולם מתי הוא רוצה לקבל את הסחורה שלו, ולי זה פשוט נותן לנהל קשר הרבה יותר ישיר מול הלקוח. הלקוחות מזמינים לבד ואני בעצם בודקת את ההזמנות שלהם לאחר מכן ובודקת אם יש איזה מוצר שהוא לא קנה מהמותג, כמובן את המוצרים המובילים, וככה אני יודעת לכוון אותו להזמנה הבאה שלו. העובדה שהלקוח מבצע את ההזמנות שלו לבד באפליקציה מאפשרת לי להיות יעילה יותר כדי לפגוש לקוחות חדשים בדרך, להגדיל את סל המכירות ולספר על השקת מוצרים חדשים. אחד הדברים הכי כיפים בעבודה הזאת זה בסוף לבוא ולטעום את המנה שאני יצרתי אותה ביחד עם השף. אין סיפוק גדול מזה. עבודה מאוד דינמית, פוגש הרבה אנשים כל יום, כיף לי לעבוד איתם, הרגשה של סיפור גם שמצליחים להעלות איזשהו מוצר מצוין שאפשר להגדיל מכירות. מה שאני אוהבת בעבודה שלי זה את הקשר הישיר עם הלקוח שלי, פוגשת אנשים חדשים כל יום, אתה יודע, לפעמים כזה את האקשן, לפעמים את ההתמקחות. אני מאוד אוהב לעבוד עם אנשים, ואני חושב שבעבודה הזאת אנשים זה המרכיב העיקרי. אני חושב שהתפקיד הזה מוציא ממני את המיטב שלי. גם אני התחלתי בדיפלומט כמנהל מכירות אזורי לפני 24 שנים. גם אני התחלתי בדיפלומט כמנהל לקוחות אזורי לפני 17 שנים. גם אני התחלתי כמנהל לקוחות אזורי בדיפלומט לפני 17 שנים. גם אני התחלתי בדיפלומט כמנהל לקוחות אזורי לפני 19 שנים.